פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שלח שנת תשע"ו, הפרשה שעוסקת בתחילתה בנושא שליחת המרגלים לרגל את ארץ ישראל, אומרת התורה, זה לא עובד, אומרת התורה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד, איש אחד למטה אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. דבר ראשון, מהפסוק הזה לומד רבי עקיבא בירושלמי שמספר המרגלים שנשלחו לתור את ארץ ישראל היו אמנם 12, אבל לכל אחד מהמרגלים הוצמד אחד שנושא כליו. פירוש הדבר שכל אחד מהמרגלים היה לו משבק שסחב לו את הכלים שלו, ובסך הכל המשלחת שיצאה לארץ ישראל היו 24 אנשים. כך אומר הירושלמי, כך מובא בשם רבי עקיבא. לאחר שהמרגלים נשלחו לארץ ישראל, יש כאן רשימה של מטלות שהמרגלים צריכים לברר. אומר להם משה רבינו, וראיתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה, החזק הוא הרפא, ומה הארץ אשר הוא יושב בה, הטובה עם רעה, ומה הערים אשר הוא יושב בהנה, במחנים ובמבצרים, ומה הארץ השמנה עם רזה. רשימה של מטלות שמשה רבינו מטיל עליהם, על המרגלים לברר. המרגלים מסיירים בארץ ישראל 40 יום, וחוזרים בחזרה מארץ ישראל, ופותחים ואומרים למשה רבינו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש היא, וזה פריה. וכאן הם מביאים רשימה שלמה מה הם ראו בארץ ישראל, ונותנים חוות דעת שיהיה מאוד מאוד קשה לכבוש את ארץ ישראל. וכידוע, מה שאומר הרמב"ן, שעיקר הטענה שהייתה עליהם, מי ביקש ממכם לתת חוות דעת? ביקשו ממכם להגיד מה ראיתם ותו לא, והמרגלים אמרו שאין סיכוי לכבוש את הארץ הזאת. אפס, כי אז העם היושב בארץ, אפס, אומר הרמב"ן, הם אמרו שאין שום סיכוי לכבוש את ארץ ישראל, ולכן זה הדבר העיקרי שנטבעו המרגלים על האמירה הזאת, מי ביקש מכם לתת חוות דעת. מרגל צריך להביא נתונים, אם אפשר לכבוש או אי אפשר לכבוש, זה כבר לא נקודה שלכם, זה כבר לא בעיה שלכם, זה כבר בעיה שהצבא צריך לפתור. אלה דברי הרמב"ן. אומרת התורה, ותישא כל העדה ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא. אומרים חז"ל, אותו לילה, ליל תשעה באב היה, המחוזרים חזרו בחזרה מארץ ישראל, ליל תשעה באב, והקדוש ברוך הוא אמר, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. מה העונש שקיבלו עם ישראל על הבכייה הזאת? אמר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל לא ייכנס לארץ ישראל, רק הילדים שלכם הם ייכנסו, במדבר הזה יפלו פגריכם וכל פקודיכם לכל מספרכם מבין 20 שנה ומעלה אשר עלינותם עליי. והקדוש ברוך הוא אומר, רק בניכם הם יזכו להיכנס לארץ ישראל. אומרת התורה, מה העונש שקיבלו המרגלים? אומרת התורה, המרגלים מתו במגיפה. מה זה במגיפה? אומר כאן רש"י במקום את דברי הגמרא במסכת סוטה. אומר רש"י, לשונם יצא עד טיבורם, והיו תולעים יוצאים מפיהם לטיבורם,
והולכים הלוך וחזור. טוב, כל אחד מבין שהעונש הזה צריך שיהיה בו איזושהי מידה כנגד מידה. מה העונש הזה? אז ידוע, בעיון יעקב הוא רוצה לומר שהעונש הזה נובע מזה שהגמרא אומרת במסכת נידה, שבשעה שתינוק נמצא במעי אמו, פיו סגור וטבורו פתוח, אוכל ממה שאמו אוכלת ושותה ממה שאמו שותה, ואם הפה שלו נפתח, אומרת הגמרא, הוא לא יכול יותר לחיות. ולכן, בשעה שהוא יוצא מרחם אמו, אז סוגרים את הטבור, סוגרים את הטבור והפה נפתח. אומר הספר עיון יעקב, היה בזה רמז למרגלים, שמוטב היו, אם היו נוהגים כמו שהם היו ברחם אמם, שהפה שלהם היה סגור והטבור שלהם היה פתוח, והיו פחות עושים צרות לעם ישראל, אומרים, היה עדיף שהפה שלכם יישאר סגור. ככה אומר הספר עיון יעקב. בכלי יקר, הוא מביא סיבה מדוע הגיע להם העונש הזה. אומר הכלי יקר כמה וכמה סיבות. אחד הסיבות שמביא הכלי יקר זה בגלל שהמרגלים דיברו על ארץ ישראל, וארץ ישראל נקראת בשם טבור הארץ, והיות והם דיברו כנגד ארץ ישראל שנקראת טבור הארץ, לכן התולעים יצאו מפיהם לטבורם. וארץ ישראל נמצאת במרכז העולם, בדיוק כמו שהטבור נמצא במרכז גוף האדם, ויות והם דיברו כנגד ארץ ישראל שנקראת טבור הארץ, אז התולעים שכוחם בפה, כידוע לכולם, נמשלו כנסת ישראל לתולעת, אל תראי תולעת יעקב, וחז"ל אומרים שהתולעים כוחם בפה, תולעת אחת באמצעות הפה שלה יכולה להפיל עצי ארזים. ככה עם ישראל, באותו רגע שיש להם כוח בפה, יכולים לנצל את הכוח הזה לתפילה, והמרגלים ניצלו את הכוח הזה בדיוק להפך התפילה, להפך כוח התפילה, אלא הוציאו דיבה על ארץ ישראל, וזאת הסיבה שהמרגלים מתו במיטה הזאת, שיצאו תולעים שכוחם בפה ויצאו מפיהם לטבורם. הייתי ברשותכם רוצה לעמוד על קטע בגמרא במסכת בבא בתרא קכ"א, נמצאת גם בגמרא במסכת תענית במשנה בתחילת הפרק הרביעי ובגמרא שם ביתר הרחבה. אומרת הגמרא, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. בשלמה יום הכיפורים מובן, יום סליחה וכפרה, יום קבלת לוחות שניות. מה קרה בט"ו באב? אומרת הגמרא כמה וכמה סיבות מה קרה בט"ו באב. אחד הדברים שקלו מתי מדבר מלמות. מה קרה בליל ט"ו באב? אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים, לא רש"י, הרשב"א מביא את הדברים שם במסכת בבא בתרא קכ"א, מופע בפתיחה לאיכה בהרחבה גדולה. בכל שנה ושנה היו אנשי המדבר היו חופרים לעצמם קבר, והיו נכנסים ללון בליל תשעה באב בקבר שהם חפרו לעצמם. ראיתי בה, כמדומני מביא את זה אחידה, הוא אומר שהמרגלים נשלחו לחפור את הארץ. אם נשלחו לחפור את הארץ, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים שהם יחפרו לנו את הארץ? הוא אומר, אין שום בעיה, גם אתם תחפרו לעצמכם את הארץ. כל אחד ואחד יחפור לעצמו את הארץ, וזה היה חלק מהעונש, לא חבר'ה קדיש שחפר את הבור, כל אחד חפר לעצמו את הבור שמתאים לו, יכל להיכנס, לראות אם זה נוח, ככה אתה אף פעם לא יודע אם זה נוח לך או לא, ככה כל אחד התאים את עצמו, אמר לו, לוחץ בצד, הוריד עוד קצת חול מהצד הזה, קצת חול מהצד הזה, סידר לעצמו, נו. מתי נכנסו בתוכו? ליל תשעה באב. ובכל ליל תשעה באב היו שוכבים שם כל הלילה, ובבוקר תשעה באב היה יוצא כרוז, צאו מקבריכם. היו יוצאים החוצה, ובכל שנה, על פי החשבון שמביא הרשב"ם, או מה שכתוב במדרש, מתו בכל שנה 15,000 איש. בשנה האחרונה, לפני שהם נכנסו לארץ ישראל, מה קרה? נכנסו בליל תשעה באב לקבר, אמרו להם בבוקר צאו מקבריכם, יצאו.
נכנסו לילה אחרי זה, אמרו אולי טעינו בתאריך. נו, נשארו שם עוד לילה. בליל עשירי נכנסו, בבוקר עשירי אמרו צאו מקבריכם, יצאו. כך היה י' א', י' ב', י' ג', י' ד', שראו את הירח, סיירה בהשלמותה, ראו את הירח בשלמותה, הבינו כבר שהתבטלה הגזרה ויותר לא נכנסו. לכן נאמר, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכי יום הכיפורים. קלו מתי מדבר מלמות. טוב. יוצא שה-15,000 האחרונים שנותרו במדבר לא מתו. עד כאן דברים ידועים, וכבר הזכרנו את זה בשם רב חסקי לוינשטיין, בזכות התפילה האחרונה שלהם, אז הם זכו להינצל. עד כאן דברים ידועים. כל מי שקורא דברי חז"ל האלה, שואל את עצמו מיד שאלה. הרי מספר השנים שמתו היה רק 37 שנים. למה? בשנה הראשונה שיצאו ממצרים, עדיין היו למרגלות הר סיני בתשעה באב. בשנה השנייה לצאתם מארץ מצרים, אז חזרו המרגלים. באותה שנה לא מת אף אחד. בשנה האחרונה גם לא מת אף אחד. נו, אז כמה שנים מתו? 37. אם 37 שנים מתו, תחלק 288,000, תחלק 280, אמרת שה-15,000 האחרונים לא מתו. אם תחלק 603 מינוס 15, יש לך 588. קח איזה קומפיוטר שאתה רוצה ותנסה לחשב איך ב-37 שנים, לא חישבתי את זה, אבל ודאי לא 15,000, כי חסר לך שמה 45,000-48,000 חסר לך להשלמת המניין. איך הם מתו? אז בא תוספות במקום, שם במסרת בבא בתרא, ואומר שהמספר הנכון הוא 16,000. זה המספר, לא 15,000, אלא 16,000. נו, 16,000 אולי פחות או יותר מסתדר החשבון. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, מתוך ה-588,000 שמתו במדבר, האם כולם מתו בליל תשעה באב, או במהלך התקופה מתו כל מיני אנשים משפעת העופות, מדלקת ריאות, מאנגינה פקטוריס, או כולם מתו רק בליל תשעה באב? על פי מה שידוע לנו, לא מתו במהלך השנה אנשים. כולם מתו בליל תשעה באב. טוב. אנחנו יודעים, 15,000 אומר המדרש, 15,000 אומר הרשב"ם, כולל תשעה באב. תוספות שלא מסתדר לו החשבון, אומר 16,000. פחות או יותר מסתדר. אבל מה נעשה שישנו תוספות במסכת תענית, בדף למד עמוד ב', אומר תוספות שמתו בכל שנה 21,000. אם מתו בכל שנה 21,000, תיקחו מחשבון ותעשו חשבון. 37 כפול 21,000, כמה זה יוצא? כמעט? 777,000. נו, עם ישראל לא מנה 777,000. מבני 20 עד גיל 60 היה 603,550. איך אתה מגיע ל-777,000? לא מתו. הגזרה הייתה מי שנמנע בפרשת במדבר. מי שמנעו אותו פרשת במדבר הוא מת. אחד שנהיה מבוגר בשנה לא מת. אז מילא לא רלוונטי. רבותיי, איך זה מסתדר? איך זה מסתדר 21,000 כפול 37 שנים? בתוספות שם יש הגעה של רבי עקיבא איגר. כותב הגאון רבי עקיבא איגר, עיין בשו"ת חוות יאיר בדבריו של רב דוד אופנהיים. כך שולח אותנו רבי עקיבא איגר, היה הרב של, לא, איך קראו למקום הזה? פוזנה? כן, היה רב של פוזנה? שם מופיע משהו אחר, השם שמופיע שם זה שם אחר, לא זוכר כרגע את השם. זה לא טעות סופר, ראיתי את זה בשלוש תשובות שלו. כך הוא כותב,
בתשובות שלו יש שם שם אחר, אבל בכל אופן לא משנה. הוא כותב שמצודתו פרוסה עד העיר בריסק, כך הוא כותב שם. טוב, אמרת פוזנה שיש שם. כותב השוט רב דוד אופנהיים, הוא כותב שם דבר נפלא. אומר רב דוד אופנהיים, חשבון עצום. מה? פראג. אבל גם פראג הוא לא כותב. בתשובות שלו גם לא כתוב פראג. אבל אתה יכול לשאול את הרב, איך קוראים לו? הרב גוגל, לא? בכל אופן, בוא נראה את הדברים בפנים. לא נפקא מינה, היה יהודי גדול, היה רב של פראג, היה רב של עוד כמה מקומות. הוא כותב, זה מה שראיתי שם, ומצודתו פרוסה עד העיירה בריסק בליטא, כך הוא כותב. של פוזנה? הוא אומר לא פוזנה, הוא אומר פראג. בקיצור, משהו מתחיל בפי. פוזנה, טוב, בסדר, רבותיי, אנחנו בעזרת השם אולי פעם נלמד את הביוגרפיה של רב דוד אופנהיים. לא נפקא מינה איפה היה גר, היה גאון עולם, ובכל אופן אנחנו רוצים לקחת רק נקודה אחת ממנו. בסוף שוט חוות יאיר יש שש תשובות ממנו. הוא הביא שתי תשובות מודפסות בסוף הספר. כותב רב דוד אופנהיים, תוספות כותב שמתו 21,000 כל שנה. לפי החשבון זה לא מסתדר. אם לפי החשבון אמרת יוצא 777, לא מסתדר. אומר רב דוד אופנהיים, עשיתי חשבון שב-37 שנים יש 9 פעמים שתשעה באב חל בשבת. 9 פעמים שתשעה באב חל בשבת. ב-37 שנים. בכל שנה שתשעה באב חל בשבת, לא מתו. למה? כי בתשעה באב, שחל בשבת, אין תשעה באב. השנה בעזרת השם, תשעה באב חל בשבת, אז אין תשעה באב. אין אבלות של תשעה באב. ובעזרת השם, השנה זה כבר לא יהיה אבלות, זה יהיה חג בעזרת השם. אז אם אלה אין אבלות, יהיה חג. אבל אומר רב דוד אופנהיים, חישבתי ומצאתי שב-37 שנים יש 9 פעמים תשעה באב בשבת. ב9 פעמים שתשעה באב חל בשבת לא מתו. נו, תעשה חשבון. אז כמה נשאר לך מ-37? תוריד 9 שנים, נשאר לך 28 שנים שמתו. כן? יופי. אומר רב דוד אופנהיים, קח מחשב ותחשב עכשיו. 28 שנים כפול 21,000 שמתו כל שנה. 588. 588 זה המספר. כמה נשארו בשנה האחרונה? 15,000. אומר המדרש, נשארו בשנה האחרונה 15,000. התוספות אומר 21,000 לשנה. אומר רב דוד אופנהיים, מתי שתשעה באב חל בשבת לא מתו. למה לא מתו? אומר, איך אפשר לחפור קברים בשבת? הרי כל אחד צריך לחפור את הקבר שלו. יחפרו קברים בשבת, התירו לחפור לצורך זה, אז קיבלו פטור באותה שנה ולא מתו. נו, כך כותב רב דוד אופנהיים. אומר, אם ככה החשבון מסתדר טוב מאוד. אומר תוספות, אומר מסכת תענית דף למד, אומר תוספות, שמה שמתו 21,000, איך זה מסתדר עם החשבון? אומר, החשבון מסתדר טוב מאוד. 21,000 כל שנה ב-28 שנים, ובשנה האחרונה נשארו 15,000. חשבון יפהפה. החוות יאיר, יש לו הערה. הערה? כך אומר רב דוד אופנהיים, אומר, איך אפשר יהיה אבלות בשבת? מה, יחפרו בשבת? שואל החוות יאיר, אומר, אני לא מבין. מתי נכנסו לקברים? מתי נכנסו לקברים? בלילה. אכלו ארוחת ערב לפני שמתו. למי שהיה תיאבון, כן? מי שיש לו תיאבון יום לפני זה, לאכול, לבריאות, מה הבעיה? אם הוא אוכל זה בעיה של החבר'ה קדישה, זה לא בעיה שלו. נו, אומר, אז מה הבעיה? אם חל תשעה בשעה בשבת לא מתו, למה? כי צריך לחפור את הבור. מה הבעיה? מתי חופרים את הבור? ביום שישי? אז מה הבעיה? לאכול דגים בבית, לאכול מרק עם קרפלח. גמרת לאכול את הבשר, תאכל קומפוט, תלך לישון בקבר. מה, רעיון נפלא. אומר, אני לא מבין אותו. מה הוא אומר? יש בעיה לחפור קברים בשבת.
אומר, איזה שבת? תאפור את הקבר ביום שישי, תבדוק אם זה מתאים לך, תעשה קצת יותר רחב, כי אתה בא בשבת, אז זה קצת תופס יותר מקום. ותיכנת בפנים, אומר, מה הסיפור? אומר, לא מבין, מה הבעיה? אומר, אה? זה לא עונג שבת, ניסית? זה לנסות קודם. שואל, אומר, אם ככה אומר, עד הרבה, אני הייתי אומר, שאם תשעה באב חל ביום ראשון, אז לא מתו. למה? כי אם אתה צריך להחפור קבר ליום ראשון, מתי חופרים אותו? בשבת, אומר, אז? מה אומר רב דוד אופנהיים? הוא אומר שאם זה חל בשבת, אז בטל תשעה באב. הוא אומר, מה פתאום? גם צריכים לחפור, אומר, יחפרו ביום שישי. אני הייתי אומר שאם זה חל במוצאי שבת, תשעה באב. הוא אומר, אין זמן לחפור? לא, יומיים קודם להשאיר בורות, זה בעיה, זה בור ברשות הרבים. למה לא לחפור בצי שבת? קשה אחרי שבת לחפור. קשה, זה בעיה, לא ניסית לחפור מוצאי שבת. בכל אופן, הבאנו לכם את הרעיון הנפלא, רבותיי, רעיון נפלא ביותר של רב דוד אופנהיים, ביאור נפלא. רבותיי, רבנו. מה הם? רבו? היה שלט, כל אחד שלט, פה נתאמן, זה כל אחד, היה שלט. לא, לא היה מריבות. כל אחד יתאים את זה לגודל שלו, אז איך יהיה מריבות? אין מריבות, בקבר אין מריבות, אדוני, הכל בסדר שם. רבותיי, אני רוצה לומר יסוד עצום, פלא מופלא, אני אומר לכם פלא מופלא. אנחנו ידענו עד היום שנשים ואלה שהיו פחות מ-20 ויותר מ-60 לא מתו. זה מה שידענו, נכון? נכנסו לארץ ישראל. שבט לוי נכנס לארץ ישראל או גם הם מתו? מתו? לא מתו. לא מתו. מאיפה אתה יודע שלא מתו? הם בחו, לא? במרגלים הם לא היו. אין להם חלק בארץ. אני שואל אם בלילה הזה בחו או לא? הם לא נמנו, אומר המדרש, גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שעתידים ישראל לחטוא במדבר ולמות, אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, תמנה את עם ישראל בנפרד, ותמנה את שבט לוי לברד. פירוש הדבר, אלה שנמנו בפרשת במדבר 603,550 מתו, ושבט לוי שנמנו בנפרד לא מתו, כך אומר המדרש, אז הלוויים לא מתו. טוב. מצאתי מציאו גדולו בספר שנקרא אגרא דקלה, פרשת במדבר, רבותיי, פלא מופלא. בפרשת במדבר, שהקדוש ברוך הוא מצווה למנות את בני ישראל, את מי מונים ראשון? אומרת התורה, הראשון שמנו אותו היה ראובן. אני מקריא את הפסוק, שני, והיו בני ראובן בכור ישראל תודותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות לגולגלותם. במספר שמות כתוב שין מם ותף. הלאה. לבני שמעון תודותם למשפחותם לבית אבותם פקודיו במספר שמות לגולגלותם שין מם ותף. לבני גד למשפחותם לבית אבותם במספר שמות שין מם ותף. שלושת הראשונים, המילה שמות מלא. מבני יהודה, תודותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות, שין ממתף. עד, גם בלי גולגלותם. בלי גולגלותם ובלי שמות. שמות חסר, עד האחרון. שלושה מתוך 12 שבטים, כתוב שמות חסר. אומר האגרא דקלה, שלושה מלא, תשעה חסר. אומר האגרא דקלה, שלושת הראשונים לא מתו במדבר. לא מתו. למה? כי נגזר עליהם שהם לא יראו את ארץ ישראל. שלושת השבטים הראשונים לא ראו את ארץ ישראל. למה? בני ראובן קיבלו נחלה בעבר הירדן. בני גד קיבלו נחלה בעבר הירדן. ולשמעון לא היה נחלה בארץ. למה לשמעון לא?
כתוב שהנחלה שלהם הייתה מעורבת בתוך יהודה. לא היה להם נחלה משל עצמם. היות ולא היה להם נחלה משל עצמם, אומר האגרא דקלה, לכן לא היה בעיה שיכנסו לארץ ישראל ויחיו כאן בארץ ישראל, כיוון שאין להם נחלה. אז לכם בני גד היו בעבר הירדן, אז מה אכפת לך, דיברו על ארץ ישראל, הם בין כל לא נכנסים. בני ראובן דיברו על ארץ ישראל, בין כל לא נכנסים. אז אומר לכן כתוב שמות מלא. אולי הוא מתכוון שהשאר, איך כתוב? שמות חסר, זה שמת. פירוש הדבר, אלה המנויים האחרים הם שמת. השלושה הראשונים, הם נכנסו לארץ ישראל, לא נכנסו לארץ ישראל ולכן חיו. על פי החשבון הזה, לא מסתדר שום חשבון. שום חשבון לא מסתדר. 15,000 בחודש, אליבא דארעשא בשנה, לא מסתדר. 16,000 לשיטת תוספות, גם לא מסתדר. לפי התוספות במסכת תענית, במשך 28 שנים, 21,000, גם לא מסתדר. בקיצור, לפי דבריו, צריך לדעת איזה חשבון מתאים, אינני יודע, הבאתי את זה רק כדי לידע את הציבור, שיש דעה כזאת גם כן. רבותיי, הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על הערה נפלאה ביותר. המרגלים מתו, אומרים חז"ל, בגלל עונש שהקדוש ברוך הוא נתן להם מיוחד, הלשון שלהם יצא עד הטבור, ותולעים הולכים הלוך וחזור. איך מתו עם ישראל? חפרו בורות לתשעה באב, שנה כן, שנה לא, כל החשבונות. אבל לתשעה באב כולם נכנסו לבורות. אם כולם נכנסו מ-20 עד 60, הורת אלה שהגיעו ל-60 מחלוקות. לא ניכנס, בוא ניקח את הדעה, כולם חפרו בורות, כולם נכנסו. שואל הספר שיח צדק, חלק ג', שאלה נפלאה ביותר. למה כולם צריכים למות בליל תשעה באב? היה הרבה יותר טוב שהיו מתים כל יום 45 אנשים. כל יום. ימותו כל יום 45 אנשים, או יום אחד ימותו 50, ביום השני 40. העיקר להביא לתוצאה של 15,000 בשנה. זה התוצאה, טוטל. שנה 15,000. אז כל חודש 1,200 או 1,250, תעשה חשבון, בחורף מתים יותר, כי יש רוח, ועושים שפעת וחזרת ודלקת ריאות וכל מיני, אז מתים יותר. בקיץ ברוך השם, כולם בריאים, הכל בסדר, כולם מזיעים, וזה בסדר גמור. אז ימותו פחות. מתי שיש שביתת הרופאים, לא ימותו. הרופאים עובדים, כן ימותו. יהיה. סטטיסטיקה, העיקר להביא טוטל. 15,000 בשנה על פי רשב"ם, 16,000 על פי תוספות, זה המספר. למה צריכים כולם להיכנס לקבר, לשבת שם בלילה, מוצאי שבת כן, ליל שבת לא, טוב. איך אומרים, תזרום. כמה יש השום כל יום בארץ, כמה מתים? פחות או יותר 100 ביום. בארץ ישראל, בערך 100 ביום. בערך, אני אומר בערך. נו, 100 ביום? אותו דבר היה במדבר. אצל שמעון 2, אצל זבולון 4. כל פה יום היה לוויות. 15,000 מכה אחת, אתה לא יכול ללכת לנחם אבלים בכלל. 15,000 ניחומי אבלים, איך אתה יכול לעשות את זה? אבל אם כל יום מת עם 45, אתה הולך פה, יש גם סעודות אבלים אצל בני עדות המזרח, יש ארוחת צהריים בכל אותם מקומות. ככה מכה אחת, לתשעה באב, כולם מתים, 15,000 מכה אחת. נו, מה תעשה עם זה? שאלה מאוד יפה של הספר שיח צדק. אז אני בהתחלה כשלעצמי חשבתי שהם לא מתו בשלבים אלא במכה אחת, כי אם הם מתו בשלבים לא היית יודע שזה בגלל אבון המרגלים. לא היית יודע בגלל אבון המרגלים. היית אומר, למה הוא נפטר? הוא ישן עם חלום פתוח, היה רוח פרצים והיה מצונן וקיבל דלקת ריאות תוך חודשיים ולא היה פניצילין במדבר. נו, אז הוא מת, נגמר. היית תולה בכל מיני פגעים ולא היית תולה את זה בחטא המרגלים. אבל באותו רגע שמתו באותו תאריך שהמרגלים חזרו, אומר, או, oh, זה התאריך, הכל מסתדר, ככה אני עניתי לעצמי. אומר הספר שיח צדק רעיון יפהפה, שהוא בונה אותו על דברי מדרש, שמופיע בילקוט שמעוני, או תשמ"ג. רבותיי, ילקוט שמעוני מתאר מה הלך במדבר. אומר המדרש, ילקוט שמעוני, נקרא את הדברים פחות או יותר בפנים. רבי לזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, דברי נרגן כמתלהמים, כאדם שיש לו מת והוא צובח ובוכה,
כך הם כשחתו באו מטור הארץ עמדו ופזרו עצמם בכל שבטי ישראל, כל אחד ואחד בתוך שבטו, ומתנפל לתוך זווית של ביתו, ובניו ובנותיו באים עליו, והיו אומרים לו, מה לך מרי? אבא, מה קרה לך? ובעוד שהוא עומד, עושה עצמו נופל לפניהם, ואומר להם, אוי לי עליכם, בניי ובנותיי וקלותיי. איך האמוריים עתידים לתעתע בכם? איך הם עתידים לשלוט בכם? מי יוכל לראות פני אחד מכם? חוזר מרגל, גמר לדבר עם מוישה רבינו, חוזר הביתה, נכנס לתוך הבית, מתחיל לבכות. אבא, מה קרה לך, אבא? אל תשאלו. אני רק חושב, ילדים, מה עתיד להיות איתכם? הלב שלי מתפוצץ. מה קרה, אבא? אתם יודעים, ילדים, מה יש שם? הבן אדם הכי נמוך שם הוא מגדלי עזריאלי. הכי נמוך. אין לכם מושג, 7 קומות, 18 מטר בן אדם. לא תאמינו, הענקים שבהם, אנחנו ג'וקים, ג'וקים. רבותיי, אחד שעומד על מגדלי עזריאלי, בני אדם שהולכים למטה הם לא ג'וקים. אתה רואה בני אדם קטנים. איפה זה ג'וקים? אתה נמצא במטוס, 20,000 רגל למעלה, אתה רואה למטה בני אדם, אתה רואה אנשים הולכים איתו. אתה לא רואה, גם מכוניות, אתה רואה אותם זזים. אתה רואה לך קופסאות גפרורים. מאיזה גובה? 30,000 רגל, אני יודע שם, 20,000 רגל למעלה. משם זה נראה. מה? מה אתה רואה? כלום, מה אתה רואה? ג'וקים. חוזרים, רבותיי, אתם יודעים מה? חזרנו מארץ ישראל. כולם ענקים. רבותיי, שלא תחשבו שאלה שהיו במדבר היו כולם 1.70 מטר. משה רבינו, מה היה הגובה שלו? 10 אמות. משה רבינו היה 6 מטר. בגמרא, במסכת בבא בתרא, בדף ע"ג עמוד ב', בשורה האחרונה בעמוד, אומרת הגמרא, אמר רבא בר בר חנה, אני הייתי במדבר, בא אליי ישמעאלי אחד, וישמי אמר לי, תא ואח ולך מתי מדבר, בוא אני אראה לך איך מתי מדבר. אומר, הייתי מת אחד, נרדם עם רגליים מקופלות. מת אחד, נרדם עם רגליים מקופלות. נו, ליל שבת, בן פורת יוסף, רגליים מקופלות, נרדם, ואותו נרדם רגליים מקופלות, אמר לי הגוי, בוא תראה איזה גובה יש לו. הם היו שלמים, חז"ל אומרים פרקי דרבי אליעזר, כל מי שהיה במעמד הר סיני, לא אחזה בו רימו ותולע, היה שלם לחלוטין. נו, אומר, עבר מתחתיו הישמעאלי, כשהוא רכוב על גמל, רוכב עליו, הרים את היד, והיה לו עוד רומח. אתם יודעים מה הגובה של דבר כזה? בואו ניקח כמה כשגבוה גמל, כמה גמל. 2.5 מטר? כן, יופי. 2.5 מטר גובה גמל. אתה יושב עליו, פלג הגוף העליון בולט החוצה. כמה אתה מעליו? מטר. אז כמה הגעת כבר? 3.5. הרים את היד מעל הראש, כמה זה תופס מעל הראש? עוד 0.5 מטר. הגעת כבר? 4. לקח רומח. מה הגודל של חרב? מקסימום מטר. אפשר רחוך יותר, אבל מטר, נראה סביר. אז כמה זה כבר? הגעת ל5 מטר, עובר מתחת לרגליים ולא הגיע לכיפוף. לא הגיע. אומר, אני ראיתי, אומר רבך, ראיתי. לא הגיע לכיפוף. אז אם הכיפוף של הברך שלו עובר מתחת איזה 5 מטר, אז מה הגובה של הברכיים? אלגברה, נו. תעשה 0. כמה יצא לך? ככה וככה, בטח 15 מטר גובה, נכון? לא יודע, אני לא יודע מה יותר גבוה, אני אתן לך את העובדה. היה דבר כזה? גמרא, בבא בתרא, עין דלת למעלה, עין גימל למטה. הבאתי לך. גמרא, אז אף אחד שם לא היה ננס. לכאורה זה משמע שמשה רבינו היה גבוה יותר מכולם, ככה משמע. אבל אני מבין גמרא. רבותיי, אומרים להם המרגלים, אתם באים מארץ ישראל, וואי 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 וואי, מה מחכים לכם? אתם קטנים כאלה מול הענקים, אנשים שם גבוהים, ואנשי מידות ראינו שם. אומר שם הרבן עובדיה ספורנו, אנשי מידות, מי נשאר? כולם מתים שם כמו ברווזים, רק הגבוהים, אלא אנשי מידות, אלה נשארים קיימים. כנראה למעלה יש יותר אוויר. אלה שבשש מטר נמצאים מעל פני המים, אלה יש להם אוויר, כולם מתים שם.
התחילו לבכות, אומר, ילדים, אנחנו כבר רואים את הסוף שלכם. נכדים יקרים, כולכם תמותו עוד שלושה ימים. אומר המדרש, מיד הם גויים בבכייה. הילדים מתחילים לבכות. בניהם, בנותיהם, קלותיהם. עד שהיו השכנות שומעות בדבר, ואף הם בוכות. עד שהייתה משפחה למשפחה משמעת, עד שהכל השבט בוכה. וכן חברו מבקש שבטו, וכן כל אחד ואחד, עד שנעשו 60 ריבו חבורה אחת, וגאו ונתנו כל בחיותם למרום. מניין שמה שקראנו בעניין, ותישא כל העדה ויתנו את קולם. עד כאן דברי מדרש. רבותה, אתם יכולים לתאר לעצמכם איך נשמע שם הלילה הזה? בואו כנסו לעולם הדמיון. שמעתם פעם בבית אחד בוכים כל המשפחה? שמעתם פעם משפחה שבוכה? השם ירחם איך שזה נשמע. השם ירחם. אחד בוכה בבית. לא מדבר על תינוקות. דבר, אתה שומע, ילד מבוגר, אדם מבוגר בוכה. השם ירחם, זה קורה הלב. בטלפון אתה שומע מישהו בוכה, אתה נקרא. אתה שומע כל המשפחה, 12 נפשות, 20 נפשות. כל אחד בא ממצרים עם 180 ילד, במפורט יוסף. שישה בקרס אחד, 30 שנה 180 ילד. אבא אומר, אני מרחם עליכם, כולכם מתים אחר, מתי? כולם מתים. כולם מתחילים בצרמוניה, 180 איש. עכשיו תעשו חשבון. זה שומע, שכן למעלה שומע, שכן למטה, אתה רוצה, אתה לא רוצה, אתה בוכה. מה קרה, אומר? המרגל אומר, כל תוך כמה ימים יתבח אל יהוד. כולם מתים. כולם! זה בוכה, זה בוכה, זה בוכה, זה בוכה! אומר המדרש, אם בניין בוכה, הרחוב בוכה. אם הרחוב בוכה, השכונה בוכה. אם השכונה בוכה, העיר בוכה. אם העיר בוכה, אז כולם בוכים. 600,000 איש בוכים, יכול להיות שלא נכנסים לארץ ישראל, נכנסים, שוחטים אותנו, כולם בוכים. רבותיי, תנסו לדמיין לעצמכם, 600,000 איש בוכים. אתם יכולים לדמיין דבר כזה? לא נתפס בשכל אנוש. אומר הספר שיח צדק דובור נוירו, דע לך, אי אפשר להמית אותם בכל חודש 40, אי אפשר להמית אותם בכל חודש 1250, אי אפשר להמית אותם במשך השנה. למה? כי הקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה. אם הקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה, אז אותם צעקות שהיה בליל תשעה באב שכולם בחרו, כל הצעקות האלה צריכות לחזור על עצמם. מתי זה חזר? בליל תשעה באב. למה? נכנסים לקברים 15,000 איש. נכנסים לקברים, כולם נכנסים. אף אחד לא יודע מי יוצא מחר, מי לא יוצא. רוצים להיפרד מאבא, יכול להיות שמחר אבא לא חוזר יותר. יכול להיות זה הלילה האחרון. באים 180 ילדים לקבל ברכה. עומדים לפני אבא, אבא אומר, מוישלה, ילך בדרכים ישרות, שלא תעזוב את הקודש ברוך הוא, תהיה דבק. אני לא יודע, אני אראה אותך ברופה יותר. מתחיל בחיות, אז זה בוכה, אחרי זה דודי בא, אחרי זה ינקה לבא. ואני לא יודע מה נראה אותך מחר בשלום זה. והאישה צורחת מהמטבח במפורט יוסף, ואלה מהפעוטון, וזה צורח מפה, והנכדים עומדים בתור, ותזוז כבר, אני רוצה לקבל מהרבה. עוד רגע, אבא כבר הולך לקבר, תן לי ברכה על הדרך. וזה מברך אותו על הדרך, בוא כך ברכה, צבוע שכיב מרע, כולם. אתה מתאר לעצמך, אומר הספר שיח צדק, מה היה כל שנה בליל תשעה באב? כשהלכו כל אחד לקבר, ואף אחד לא יודע מי קם אחר מי לא? אותם צעקות שהיו בליל תשעה שחזרו המרגלים, אותם צעקות חזר על עצמו בכל ליל תשעה באב. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. כל ליל תשעה באב תיללו בתוך הקבר, בדרך לקבר כולם יצעקו אותם צעקות. לכן הוא אומר, אי אפשר לפזר את זה במהלך השנה, אי אפשר לעשות כל חודש 1250, קדש צעקה פה ופה ושם. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה אותו צעקות כמו שהיה בלילה ההוא. אז איך עושים את זה? עושים את זה כשממיתים את כולם בלילה אחד, וכולם נכנסים לתוך הקבר, מזה נהיה ילדות. עד כאן הדבר הנפלא שמביא הספר שיח צדק. רבותיי,
אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, להסביר דבר בדברי מעשה המרגלים. המרגלים חוזרים בחזרה, ואומר הרמב"ן, חוץ מהמילה אפס, לא הייתה טענה, כיוון שהם אמרו מה שהם ראו. ראו אנשים גדולים, ראו ערים בצורות, ראו ענבים גדולים, הכל בסדר. אבל דבר אחד כתוב כאן. ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה על בני ישראל אמור. הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו בתוכה, אנשי מידות. המרגלים חוזרים ואומרים, תשמעו, באנו לארץ ישראל, הארץ הזאת, הם יודעים מה? ארץ אוכלת יושביה. ארץ אוכלת יושביה. אומר כאן רש"י, בכל מקום שעברנו, מצאנום קוברי מתים. כל מקום שעברנו, מצאנו אותם קוברי מתים. והקדוש ברוך הוא עשה לטובה, כדי לתורדם באבלם, ולא ייתנו לב לאלו. הקדוש ברוך הוא ריחם עליהם, שלא יעצרו אותם מהשבק. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כל מקום שבאו, היה לוויה. דברי רש"י, מקורו של רש"י בגמרא במסכת סוטה דף למדי. דור השרובה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני חשבתי על לטובה, הם חשבו לרע. אני חשבתי על לטובה, דכל היכא דמתו, מת חשיבה דידי הוא. בכל מקום שבאו, מת החשוב שבהם. ראש העיר, ראש המדינה, המלך. כי היכא דנתרדו ולא לישיו אלא בתריו. כדי שכולם יהיו טרודים, אף אחד לא ישאל עליהם שאלות. ואיכא דאמרי, דעה נוספת אומרת הגמרא, נח נפשי דאיוב, איוב שהיה גדול הדור בארץ ישראל מת, וזכותו הפסיקה להגן עליהם, זה מה שנאמר, שר צילה מעליהם, ויתרדו כולי אלמה באספיידה, והם חשבו לרעה שהיא ארץ אוכלת יושביה. עד כאן דברי הגמרא. במדרש, מדרש רבה, פרשת ט"ז, עוד כ"ד ד', מביא המדרש, עדהו דכתיב, ותפרעו כל עצתי, ותוכחתי לא אביתם, נייצו כל תוכחותיי. והמדרש מביא כמה טובות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, ואנחנו לא ראינו את זה בטובה, אלא ראינו את זה בעין רעה. אומר המדרש, במה שהטיבותי להם, בואי חיסוני. בדברים שעשיתי להם הכי טובה, שם הם הכיסו אותי. הלכו המרגלים וראו את הארץ ואת מוצאה. בכל מקום שישראל הולך ניכרו, שנאמר כל רואים יכירום. והקדוש ברוך הוא עשה נס. אומר הקדוש ברוך הוא, אם רואים האמוריים את אותם מרגלים, מכירים אותם שם ישראל, והם הורגים אותם. אלא מה אני עושה? על כל מדינה ומדינה שהיו המרגלים נכנסים, היה ראש המדינה ניגף, או מלכה ניגף, כדי שיהיו עוסקים להוציא מתיהם, ואין נותנים דעתם למרגלים, שלא יהרגו אותם. והם הכיסו בו, שבאו אצל משה ואצל ישראל, מה אמרו? מה הארץ? בכל מקום שנכנסו מתים רואים. ומה היא? ארץ אוכלת יושביה. אומר המדרש, תראה, יהודי שהולך הוא ניכר, אם הוא ניכר יתפסו אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נס! היו טרודים במתים שלהם, אף אחד לא ראה, הרגתי את ראש העיר, הרגתי את ראש הזה, את ראש המדינה, את המלך, כולם עסוקים בלוויה ולא רואים אותם. רבותיי, כתוב כאן במדרש, שישראל שהולכים מכירים אותם. פירוש הדבר, שהם לא היו מחופשים. מרגל שמגיע למקום, מגיע מחופש, נכון? אנחנו מכירים בתמונות מהילדות, מרגל יש לו כובע כזה, כזה קסקט, ויש לו פייפ ומשקפי שמש, נכון? ככה גזרנו בסיפורים מפעם. המרגלים האלה כתוב מכירים אותם. איך מכירים אותם? פשוט מאוד, הם הלכו כמו יהודים. איך הולכים יהודים? אז תלוי באיזה עדה. אז אם היה נציג כל שבט, אז היה שבט אחד של חסידים, אז הנציג שלהם הלך עם שטריימל ועם בקיצ'ה, הלך עם גרטל, וכמובן שהיה לו גם תפילין על הראש. נכנס לארץ ישראל, לא ילך עם תפילין כל היום. הלך עם תפילין וגם עם תלית גדול. נו, הלכו עם תליתות כולם, תפילין. אם היה נציג לציבור הליטאי, היה פרק, והיה זה, גם הוא הולך עם תפילין ותלית, ברוך השם, בסדר גמור. אם היה אחד ספרדי, היה לו בגד כזה של הראשון לציון, כזה יפה, כזה גם הוא הלך עם תפילין, כל אחד נציגות.
רבותיי, רואים ככה 12 אנשים, ואיתם ביחד המשבקים, על פי הירושלמי 24 אנשים, הולכים. אף אחד לא עוצר אותם בבקשה לביקורת. אחד, אדוני, אתה יכול להביא לי בבקשה תעודת זהות, תראיל פספורט, מי אתה? אף אחד לא עוצר אותם. למה לא עוצרים אותם? כולם טרודים באבלם, כולם עסוקים באבל שלהם. בא רבי יעקב גלינסקי בספרו והגדת, ושואל שאלה מאוד יפה. תגיד, מה היה הצבע של יושבי ארץ ישראל? מה היה הצבע שלהם? הלו, מישהו ער פה? מה חשבת הצבע של מה? של העצים? ודאי, צבע אור, מה חשבת? צבע אור. שחור? פשוט לך שחור? לא מוקה אפילו? ישר שחור. יענו מה שנאמר בדברי רבותינו, black is beautiful. בני חם. אומר רבי יעקב גלינסקי, מי היה כנען? הבן הרביעי של חם. חם, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, היות והוא שימש בתיבה, הוא התפחם, כך כתוב, התפחם, נהיה כולו חום. מי הילדים שלו? כוש ומצרים, פוט וכנען. מצרים היו שחורים? מאיפה אתה יודע? אברהם אבינו הולך להיכנס לתוך מצרים, מה אומר לאשתו? בואי כנסי לתיבה. למה? אומר רש"י במקום, עד עכשיו הוא אומר היינו בין אנשים נורמטיביים, עכשיו אנחנו הולכים להיכנס למצרים. מה יש במצרים? אנשים שחורים ומכוערים. רש"י הקדוש אומר, מצרים שחורים ומכוערים. אז אם מצרים הם בצבע הזה, אז ודאי שגם כנען בצבע הזה, כל הילדים שלך בצבע הזה. אומר רבי יעקב גלינסקי, מה? היו עוד אנשים, אתה אומר. רב גלינסקי אומר שכל מי שהיה כאן היה שחור. אני מביא לך את המקור, הבאת לך ספר והגדת, מביא לך כולם שחורים. שואל הרב גלינסקי, תאר לעצמך עכשיו, 12 מרגלים או 24 עם המשבקים, לבנים, הולכים ממקום למקום, חלק בחזור סוחבים אשכול ענבים, בן פורת יוסף, אחד תאנה או אחד רימון, הולכים ואף אחד לא עוצר אותם לביקורת. הלו, מה, מי אתם? מה אתם? מה זה יש לכם על הראש? מה אתם כל הזמן עושים ככה? מה זה הדברים? אף אחד לא שואל. הולכים? אף אחד לא שואל את השום שאלות. פלא מופלא, הוא אומר. אומרים חז"ל, אתה יודע למה? הם היו טרודים באבלם. היו טרודים באבל שלהם. פלא מופלא, טרודים באבל. שואל הרב גלינסקי בספר, אומר, תרשה לי לשאול. הייתי בלוויה של הסטייפלר, הוא אומר. הסטייפלר היה מנוברדוק, הם שניהם מאותה ישיבה. הלוויה של הסטייפלר מבחינתי, הוא אומר, הייתי טרוד באבלו. הייתי טרוד. כשהוא נפטר, הוא אומר, הייתי שבר כלי. תגיד, הוא אומר, אם אני הייתי בלוויה של הסטייפלר, הייתי טרוד באבלי. רואה 12 ערבים עם שרביות, איך קוראים לזה? הולכים עם כפיות ויש להם ביד גרזן. לא הייתי מצלצל למשטרה? לא הייתי מצלצל, הלו, יש לבעיה פה 12 ערבים עם כפיות, הולכים עם... הייתי מצלצל, אף על פי שאני טרוד באבלי. אתה רואה דבר כזה? הולכים אנשים משונים, הולכים, אתה רואה, 24 אנשים, 12 אנשים הולכים בראש, ליד כל אחד משבק, סוחב לו מזוודה, והולכים עם תפילין כולם, מה זה? אולי זה לקליטת רדארים, אולי משהו? תעצור, תשאל, שום דבר. אומר רש"י, אומרים חז"ל, כולם טרודים באבלם. ללמד אותנו מה זה טרודים באבלם של פעם. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. אומרת התורה שהמרגלים הוציאו דיבה על הארץ. מה הדיבה שהם הוציאו על הארץ? הארץ הזאת ארץ אוכלת יושביה. הארץ הזאת אוכלת את יושביה. מה קרה? מתים פה בכל מקום. אומרים חז"ל, כושבוך הוא עשה לכם בעבר כל כך יפה, התכוון לטובתכם ואתם מתכוונים לרעתכם. רבותיי, צריכים להיות עם מוח מאוד מאוד זך ונקי כדי לראות בכל מקום לוויה ולהגיד שזה לטובתנו. הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, בברכת פרץ אומר שרק בגלל שמתחילתם
הם יצאו עם דעה רע לדבר רע על ארץ ישראל, אז לכן הם ראו את הלוויות. אחד אחר היה אומר לעצמו, אומר הסטייפלר, תגיד, איך אנשים יכולים להיות טרודים באבלם אם כל יום יש פה לוויות? במקום שיש כל יום לוויות, אף אחד לא טרוד באבל. תרשו לי להביא לכם דוגמה, רבותיי, בואו נדבר. שבן אדם יושב עם העיתון בבוקר, יתד נאמן, המודיע, קורא בעמוד ב' כתוב, תאונת דרכים קטלנית בכביש הערבה, שלושה נהרגו. זה עוצר אותו ממשהו? הוא עוצר את החביתה באמצע? הוא עוצר את הארוחת בוקר? הוא מפסיק למרוח חמה על הלחם השחור שלו? הוא מורח חמה וקורא את הכתבה עד הסוף, שם הזה גבינה צהובה, שם גם עגבנייה עם בצל ירוק, סוגר אותו יפה ואומרים... עם הקפה, הכל נכנס בפנים, שום דבר לא קרה. טרגדיה, שלושה אנשים מתו, אחד בן 27, אחד בן 34, יש אבא לשתי ילדים. אדוני, מה? זה מפריע לעגבנייה להיכנס? יורדת חלק, לא עוצרת אפילו רגע אחד לפרסומות. יורד ישר בתוך הגרון. למה? הוא אומר, כי כל יום יש. פעם בכפר סבא, פעם ברעננה, פעם בז'בוטינסקי, פעם בזה, פעם בכביש, כל יום. אז מה, אתה תפסיק לאכול? מתי אתה מפסיק לאכול? אם קרתה טרגדיה, אתה קורא איזה טבח בינלאומי, יש לך תמונות בעיתון, דם על הרצפה, שכונת ארנות בירושלים, תליטות צפוגות בדם, כדורים, איך אתה שלך תאבון לאכול? בבית הכנסת יורים באנשים, היום אני חצי יום בתענית. אמר, אתה לא מסוגל לאכול. למה? טרגדיה. ארבע נרצחו, נטבחו עם גרזנים. אתה מוציא אותך מהדעת. אבל אם היה גרזנים כל יום, זה כבר לא היה בעמוד ראשון. גרזנים בכל יום זה כבר לא עמוד ראשון בכלל. למה? כי זה לא מעניין. קרה פעם זה תופס עמוד ראשון, אומר הסטייפלר. אם אתם רואים שטרודים באבלם כל יום, זה סימן שהמוות פה לא קורה כל יום. כי אם זה היה קורה כל יום, לא היו טרודים באבלם. אם זה דבר שקורה כל יום, אף אחד לא טרוד מזה. זה משחרר את כולם. רק מה? היות וכבר באתם מהמדבר, באתם לארץ ישראל, מתוך כוונה להוציא דיבת הארץ רעה. אז לכן ראיתם את זה. כך כותב הסטייפלר בברכת פרץ. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. תרשו לי לשאול אתכם שאלה, מה אתם הייתם עושים? לא בתור מרגלים. ניקח לדוגמה, אילו היה מותר לנסוע לחוץ לארץ, אילו היה מותר. בא בן אדם, אומר לאשתו, ברוך השם, אנחנו חיים 40 שנות נישואים, חיתנו את כל הילדים, ברוך השם, בואי ניסע לטיול. איפה? הוא אומר, לא רחוק, בוא ניסע פה, אני יודע, פריז, שוויץ, משהו קרוב. נוסעים 4 שעות, נוחתים בשוויץ. אתה נוחת בשוויץ, יוצא משדה התעופה בציריך, איך שאתה יוצא, אתה רואה לוויה. לוויה? ומעניין, מה פתאום פה בשדה התעופה? לא, כנראה לוקחים אותו לקבורה באיזשהו מקום, עוד מעט מביאים אותו למטוס. טוב. אתה מגיע למלון, יוצא מהמונית, לוויה. מה זה? או לא יודע, הוא אחד מת במלון? בוא נעבור למלון ממול. אתה הולך למלון אחר, אתה מגיע לשם, אתה רואה לוויה. אם הוא בן אדם נורמטיבי, הוא אומר לאשתו, תשמעי, הטיול היה נהדר. בוא נחזור. תשמעי, אומר, את האזור הזה, אזור מסוכן, לא? מסוכן, בוא נחזור הביתה. טוב? לא, אני שם פה לילה, אולי היה פה שפעת העופות או משהו. מחר. נו, מחר בבוקר יוצאים, הלבשת את הכובע, יוצאים לרחבל. יוצאים לרחבל, מתחילים ללכת עם המקלות בשוויץ, אתה הולך להתקדם לכיוון ההרים. איך שאתה מגיע להרים? לוויה. מה זה? בוא נלך להר ההוא. ההר הזה נראה לי מסוכן. בוא נראה. הולכים להר ההוא, צעדה של 3 קילומטר, מגיעים לוויה. מה אתה מצלצל הביתה? חבר'ה אומר, תודיעו לכל אלה שבאים לשוויץ, שישארו בארץ.
לא יבואו פה הכל לוויות, אנחנו ממתינים לטיסה חזרה, חוזרים מהר. החלטת שאתה עוזב את ציריך. איפה אתה נוסע? דבוס. נוסע. הגעת לדבוס? רק יצאת לוויה. תגיד, מה תחשוב? בוא נחשוב, אנחנו אנשים נורמטיביים. מה תחשוב? זה לא ארץ אוכלת יושביה. כל מקום שאתה בא לוויה, אומר הקדוש ברוך הוא, כל זה עשיתי כדי שאף אחד לא יסתכל עליכם. ריבונו של עולם, תעשה אותם עיוורים בעין אחת. למה צריכים למות בכל מקום? כל מקום מתים, מה זה? איפה שאתה הולך? הוציאו דיבת הארץ רעה, מה קרה? בכל מקום מתים אנשים. ריבונו של עולם, חסר בעיות, לסדר? למה בכלל מקום? מה אתה תורש מאיתנו? אומר הכלי יקר, הייתה דרישה עליהם, מה הדרישה? אף אחד לא חשב שהכנענים מתים בגלל העבירות שלהם. רק אמרו שהמקום הזה הוא לא טוב, האוויר פה לא טוב, המקום לא טוב. תחשבו, אולי הקדוש ברוך הוא הורג אותם בגלל העבירות שלהם? לא! ככה כותב הכלי יקר, זאת הייתה התביעה. מצאתי פנינה של מיליון דולר בספר שנקרא, השם הספר הוא נחלת דבש. זה שם הספר. בספר נחלת דבש, פרשת השבוע, הוא אומר תשובה, רבותיי, פלא מופלא, שאף אחד מרבותינו הראשונים והאחרונים לא אומר אותה. אומר הספר נחלת דבש, בוא נקרא ברשותכם את הפסוקים הראשונים שבפרשה האחרונה של חומש במדבר, פרשת מסעי. אלה מסעי בני ישראל, אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. ויסו מרעמסס בחודש הראשון, ב-15 יום לחודש הראשון, ממחרת הפסח יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. פסוק מספר ד', ומצרים מקברים את אשר הכה השם בהם כל בכור, ובאלוהיהם עשה השם שבטים. מה כתוב כאן? רבותיי, מה נכנס כאן הפסוק הזה במסעות? אתה מדבר שהם יצאו ממרסס? אומרת התורה, יצאו ביד רמה. אומרת התורה, ומצרים מקברים. איפה צריך להיות הפסוק הזה? בפרשת בוי, בפרשת בשלח, שם תכתוב, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, ומצרים מקברים. שם תכתוב את זה. מה אתה כותב את זה פה במסעות? מה זה קשור למסעות, רבותיי? פלא מופלא. אומר רשי, ומצרים מקברים טרודים באבלם. מצרים מקבלים טרודים באבלם. אתם יודעים איפה היו טרודים באבלם? בארץ כנען שהמרגלים באו, כולם היו טרודים באבלם. רבותיי, מה פתאום זה נכנס לכאן? כותב הספתי חכמים, אותם אשר יצאו ביד רמה לפי שהיו טרודים באבלם, ולא היה להם תנאי לעכב את ישראל. אתם יודעים למה הם לא עקבו את תנאי ישראל? הם היו טרודים באבלם. אומר המדרש הגדול, מדרש הגדול, כאן פרשס מסי, אומר המדרש, ולמה זה נכתב כאן? אומר המדרש, לפי שהיו אומרים המצרים, אנחנו לא ניתן לכם לצאת. מה אתם חושבים, שאתם תצאו ממצרים? לא ילך. אומר רשי, בכל מקום שנאמר בעצם היום הזה, מה זה אומר? שאמרו שיעקבו אותם מלצאת, יעקבו אותם מלצאת, ולא יוכלו לצאת עוד. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם לא תיתנו להם לצאת? אין דאגה, אין דאגה. אני אכניס אותם בעצם היום הזה, לא תוכלו לעשות כלום. איפה זה מופיע? כמה מקומות? פרשת נוח כתוב. אמרו לנוח, מה אתה חושב? אתה תצא מהטבעה? מה אתה חושב? אתה תיכנס את הטבעה? ברגע שיתחיל מבול, נתפוס אותך, נחזיק אותך, נקשור לך את הרגליים, לא תוכל להיכנס. נבוא עם פטישים, נשבור לך את הטבעה, לא תוכל להיכנס. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אמרתם? לא יוכל להיכנס. בעצם היום הזה, בנוח, באשתו, ובניו, ובני בניו, כולם באו אל הטבע. איך נכנסו? היו שם עריות, היו שם נמרים, היו דובים, פרסו לנוח שדיד כזה כחול, אדום, עלה לתוך הטבע ועשה לכולם ככה עם היד. בראבו, אמרתם לא ניכנס? שלום לכם. עשו כולם תמונות, איך נוח נכנס לתיבה, ובזה נגמר העניין. המצרים אמרו, מה אתם חושבים? ניתן ליהודים לצאת? לא יצאו. חכו, חכו.
אתם רק תתחילו לצאת, נתפוס אתכם, נסגור את הכניסה הראשית למצרים, אין יוצא ואין בא, לא תברחו מפה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא יברחו. בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. בלילה כבר אמרו להם, יאללה, עופו. אמר לו משה לפרעה, מה עופו? מה, אנחנו גנבים? גנבים בורחים בלילה. אנחנו הולכים ביום פנסי. בעזרת השם, 7 בבוקר אחרי שחרית, אנחנו יוצאים לדרך. אנחנו לא גנבים, הולכים באמצע הלילה, אנחנו לא משחקים אש לילה. אנחנו יוצאים על הבוקר, אין לנו מה לברוח. אנחנו לא מפחדים. אומרת התורה, בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם ארץ מצרים. אומרת התורה, ומצרים מקברים. אומר כאן לפני חכמים, אתה יודע למה יצאו ביד רמה? כי הם היו צרודים באבלם. אומר המדרש הגדול, המצרים אמרו, לא ניתן לכם לצאת. אמר הקדוש ברוך הוא, לא תיתנו לצאת, אל תדאגו, אתם תהיו עסוקים, לא היה לכם זמן לתת לנו לצאת. אתם יודעים מה זה, בכל בית מתים בחורות? לכל מצרי יש כמה בחורות במפורת יוסף. היה לא היה להם חרם דרבנו גרשום. כל אחד יכל להתחתן עם כמה נשים במפורת יוסף. נו, לכולם היו בחורות. נו, צריכים לפנות מהבית 7-8 גופות? אתם יודעים מה זה? שבכל מצרים יש 7-8 גופות בכל בית? גופה אחת לפנות עם 13-12 קומות, להוריד אותו למטה. נו, איזה פרוצדורה. הם עסוקים בלהוריד מתים, ועם ישראל יוצאים, עושים לכולם שלום מלמעלה. אומרת התורה, ומצרים מקברים. שואל הספר נחלת והשאלה כל כך יפה, למה זה נכנס כאן בפרשס מסי? תכתוב את זה בפרשס בוי, תכתוב את זה בפרשס בשלח, שם תכתוב. אתה יודע למה זה נכתב כאן? עם ישראל בפרשס מסי מספר את התורה שעם ישראל היה תקוע במדבר 40 שנה. ומאיפה נסו? ממערה לאילימה וממדבר סין בדופקה, מדופקה באלוש, ועיסו מאלוש ברפידים, ועיסו מדבר סיני כברות התאווה מחצרות בריתמה, רימון פרס, טיבנה. למה זה? למה זה? אילו עם ישראל לא חטא, היינו 11 יום, כולם נמצאים בארץ ישראל, 11 יום מחורב, דרך הר סעיר, עד קדש ברנע. 11 יום. איך הגיע מ-11 יום, איך הגיע 40 שנה? כי המרגלים חזרו ואמרו שהארץ הזאת אוכלת יושביה. כאן כולם מתים, כל מקום שבאנו היה לוויה. ברלה, ברלה, תחזור אחורה. אתה זוכר לפני שנתיים יצאת ממצרים? יצאת ממצרים, מה כתוב בתורה? ומצרים מקברים את אשר היכה השם בהם ובכל בכור. רבותה, אתה זוכר למה יצאת ביד רמה? למה יצאת ביד רמה? כי המצרים היו עסוקים במה? בלקבור את המתים שלהם. אם עסוקים בלקבור את המתים שלהם, פירוש הדבר? פירוש הדבר שאין להם זמן. למה? כי הם טרודים באבלם. אם הם טרודים באבלם, אתה מבין שהם לא יכולים להתעסק איתך. אז כבר היה לך קורס לפני שנתיים. לפני שנה וחצי, איזה שנתיים? כשיצאת ממצרים בתדווה בחודש, במה כולם היו עסוקים? כולם היו עסוקים במה? ולקבור מתים, וככה יכלת לצאת ביד רמה. אז אתה זוכר שאם הקדוש ברוך הוא רוצה להטריד בן אדם כדי שלא יעסוק איתך, מה הוא עושה? סדר לו שיהיה לו מתים. אז אל תגיד לא ידעתי, ראית כבר את התופעה הזאת. שמה? שאם הקדוש ברוך הוא רוצה להשבית מישהו, מה הוא עושה? הוא מסדר לו שיהיה לו מתים בבית. אם יש לו מתים בבית, הוא יותר לא עסוק בעם ישראל. אז למה לא למדתם מזה? אומר הספר נחלת דבש, הייתם מזה עצמו צריכים ללמוד. עד כמה המקום הזה, כמה הקדוש ברוך הוא עשה לכם הטבה שכולם עוסקים בלקבור מתים. רבותיי, למדנו את היסוד הנפלא של פרשת שלח. אני רוצה ברשותכם להיכנס לעוד שלב אחד, אבל אנחנו נעשה את זה בקצרה, גם שאפשר לדבר על זה המון זמן, אבל אני רוצה לדבר על זה ממש בקצרה. אילו היינו יכולים, היינו צריכים להקדיש את זה לבד, שיעור שלם רק על הנושא הזה. המרגלים באים מארץ ישראל, ומדברים שהארץ הזאת אוכלת יושביה. לכאורה, כלב בן יפונה ויושע בן נון, גם מבחינתה הארץ הזאת אוכלת יושביה? או שהם ראו שיש לוויות בכל מקום, מבחינתם זה הדבר הכי טוב,
שהקדוש ברוך הוא עשה, שיוכלו לעבור בארץ ישראל ואף אחד לא יראה אותם. האם כלב בן יפונה גם ראו שהארץ הזאת אוכלת יושביה, או מבחינתם זה היה חסד של הקדוש ברוך הוא? מה שפשוט לנו, ברור לנו, שכלב בן יפונה ויהושע בן נון ראו את זה כחסד השם. ככה לכאורה, פשוט וברור. מה התשובה שאומרים כלב בן יפונה ויהושע בן נון? קראו את בגדיהם ואמרו שהארץ הזאת טובה מאוד מאוד. אם חפץ השם בנו והביא אותנו אל הארץ הזאת ונתנה לנו ארץ אשר היא זבת חלב ודבש. שבן אדם אומר אם חפץ בנו, משמע שלא בטוח שהקדוש ברוך הוא חפץ בנו. אם הם כל כך בטוחים שהארץ הזאת שייכת לנו, מה הם היו צריכים לומר? אנחנו ניכנס, זה לא מתים, זה הקדוש ברוך הוא עשה שיהיה ככה. בסדר גמור. מה הם אומרים? הארץ הזאת מאוד טובה, ארץ זבת חלב ודבש, אם הקדוש ברוך הוא חפץ בנו, אז הוא יביא אותנו אל הארץ הזאת. רבותיי, יש לך ספק שהקדוש ברוך הוא יביא אותנו? יש לך ספק? הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה רבינו כשהוא בא לגאול את ישראל ממצרים, אמר לו בבקשה תאסוף את הזקנים ומה תגיד להם? אני ארפקות פקדתי אתכם ותעשו לכם במצרים, ואומר אעלה אתכם מעוני מצרים אל ארץ הכנעני. הבטחה. בפרשת וירא ארבע כוסות של גאולה, מהו הכוס החמישי? והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי לכם אותה מורשה אני השם. אומרת התורה, אין לך מה לדאוג, אני אדע כשתבוא צירה ומה תאסוף, ואמותי את כל העם אשר תבוא בהם ונתתי את כל אויביך אליך עורף, ושילחתי את הצירה לפניך, תבוא צירה ותגרש את החיטי ואת הכנעני ואת החיבי. הבטחה של הקדוש ברוך הוא. אז מה זה אם חפץ השם בנו? רבותיי, שאלה אחרונה, יש עוד כמה שאלות אבל נסתפק בזה. אומר רש"י במקום ותישא כל העדה ויתנו את קולם ויבכו בלילה ההוא. מי זה ותישא כל העדה? אומר רש"י, סנהדראות, ראשי סנהדראות הם הראשונים שפרצו בבכי. רבותיי, ראשי סנהדראות, אם בארזים נפלה שלהבת, מה יאמרו עזובי הקיר? הראשונים שמתחילים לבכות מי? ראשי הסנהדרין, הם הראשונים שבוכים. הם צריכים לבכות, דלי העם בוכים, סנהדרין בוכים. אתה שואל למה אתה בוכה? מה ראיתי את ראשי הסנהדרין בוכים? אם הם בוכים, מה אני לא אבכה? רבותיי, מה הולך כאן? אני רוצה לעמוד על רעיון נפלא ביותר שראיתי אותו בספר זיכרון משה, וממנו אני רוצה להמשיך הלאה לרבותינו הראשונים והאחרונים. רש"י בפרשת אחרי מות, בפרק י"ח פסוק כ"ד, כותב רש"י, אל תתאמו בכל אלה, כי בכל אלה נתנעו הגויים אשר אני משלח מפניכם, ותתמע הארץ ואבכוד עוונה עליה, ותקיא הארץ את יושביה, ולא תקיא הארץ אתכם ותעמכם אותה כאשר קא את הגוי אשר לפניכם. אומר רש"י, משל לבן מלך שחילה הוא דבר מאוס, אינו עומד במאב אלא מקיאו, כך ארץ ישראל אינה מקיימת עוברי עבירה. שמעתם? ארץ ישראל זה בן מלך. בן מלך, אתה נותן לו משהו לא טוב לאכול, מקיא. אחד שהוא עני, רגיל לאכול מהפחים, אין לו בעיה. כמו חתולות, לא ראיתם אף פעם חתולה לא מצוננת, ואף אחד אין לו עם קלקול קיבה. אוכלים רק מהפחים, בריאים כמו שברים. אף פעם לא ראיתי חתולה עושה אפצ'י, ולא אף אחד יש לה בעיות עם הקיבה. כולם בריאים, למה? הם לא בני מלכים. אבל אדם שהקיבה שלו רגישה, אז הוא מיד מקיא. אוכל אוכל לא טוב, מיד מקיא. אתם מכירים את הסיפור על אותו יהודי שאף פעם לא זרק שום דבר לפח. אומרים, שום דבר לא זרק לפח. אפילו זה היה מקרר חודשיים, הוא לפח לא זורק. הצליח לדחוף את זה באיזה דרך. יום אחד נשארו לו דגים, שבועיים עומד במקרר דגים. נו, לזרוק את זה הוא לא זורק, הוא מחפש קורבן. יום אחד יוצא מבית הכנסת, רואה שם איזה עני אחד יושב, אומר לו שמלקי, אכלת ארוחת צהריים? אומר לא, אומר אולי תבוא אצלנו, אנחנו אוכלים בשש בערב, אומרים גם צהריים וגם ערב, זה כזה ארוחה בסגנון של ניו יורק. בסדר, אומר למה לא?
אומר ההוא לאשתו, אומר, הדגים מלפני שבועיים, תני לו את המנה. טוב, אבל תריכי שזה לא מסריח. מריחה סובלת מסינוטיטוס, הריח לא נתפס. אומר, זה נראה בסדר. טוב, מביא לו לחמנייה עם הדג, אוכל את הדג. נו, כמה שהוא עני והקיבה שלו ברוך יותר עמידה בכל מיני אוכל, אבל דג משבועיים לא יכול לשוט אפילו בתוך קיבה כזאת. אכל מרק, אכל פירה, יוצא מהבית, חוזר לבית הכנסת, איכשהו מגיע לשערי בית הכנסת. וואו! הכל יוצא החוצה. בואו! על הכניסה של בית הכנסת. מגיע השמש עם צינור, מתיז, אחרי 5 דקות הוא מתעלף, נופל על הראש, מיד מצלצלים, מגיע מדה, הצולה, כולם מגיעים מכל הסוגים, מכל המינים, דוחפים לו צינורות, באף, בידיים, מפנים אותו לבית חולים. אה, מחורת יש שלט מהביקור חולים, שלט, נא להתפלל על יהודה בן שרה, העני שיושב פה בפתח, השפזו אותו עם הרעלת קיבה, להתפלל, נמצא במצב מסוכן. נו, אותו בן אדם שנתן לו את הדג, הולך לבקר אותו, אומר, שמלכה, מה קרה לך? אומר. הוא אומר, לא יודע, יצאתי ממך, היה דווקא טעים האוכל, אבל אפס, אומר, דדריק דבוך, אומר, לחץ, כל כך חזק, אומר, אה, לא יודע, היקטי הכל, לא יודע, אף פעם לא קרה לי דבר כזה, אני לא זוכר, אומר, חוץ מהטיולים שנתנו בנוער אגודתי, לא זוכר שהיקטי פעם, טוב, אה, כזה מן הקה, אומר, לא זוכר, טוב, שרפי ישליים אומר, אנחנו נתפלל עליך, יהודה בן שרה, בעזרת השם, תחזור, תתאושש, תבוא אלינו, תן לך עוד פעם ארוחה טובה. יוצא החוצה, אחרי יומיים, הוא מגיע לבית הכנסת בבוקר, יש מודעת אבל. יהודה, בן זה, בן חזקאל, נפטר, הלוויה היום, לבית עלמין ירקון. הוא בא הביתה, אומר לאשתו, יש לוויה, אני הולך אחרי הדל, הלוויה. 17:00, מגיע לירקון, קוברים אותו. חוזר הביתה, אומר לאשתו, תראי איזה יופי המצוות שלנו. מחתיכה דג אחד מסריח, קיימנו 3 מצוות, הכנסת אורחים, ביקור חולים והלוויית המת. תראה, ממצווה אחת, תראה מה זכינו במפורט יוסף. אומר כאן רשי, ארץ ישראל מקיעה את יושבי הארץ. מה מקיעה? משל לבן מלך. בן מלך אתה נותן לו לאכול אוכל לא טוב, מקיע אותו. בסדר גמור. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לדבר על הרמב"ן, והלוואי והיה לנו זמן לקרוא את כל הרמב"ן בפנים, שיעור שלם רק על הרמב"ן. הרמב"ן בפרשת בראשית בהתחלה, הרמב"ן בפרשת ויירו בחץ דום, הרמב"ן בפרשת אחרי מויס על הפסוקים האלה. כותב הרמב"ן, דע לך, הקדוש ברוך הוא בנה אומות למניין בני ישראל, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. כמה מספר בני ישראל? 70 נפש. 70 נפש זה המספר. כנגדם נתן 70 אומות. הקדוש ברוך הוא הפיל גורלות כל מלאך ממונה על איזה שר. כמו שכתוב בפסוק, בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. והקדוש ברוך הוא מינה את השר הזה, אתה ממונה על אדום. אתה ממונה על מצרים, אתה ממונה על עיראק, אתה ממונה על ארצות הברית, חילק אותם למספר. הקדוש ברוך הוא הממונה הישיר על עם ישראל, זה המקום שלו. ארץ ישראל, עם ישראל, זה שלו. נפל בגורלו של הקדוש ברוך הוא, עם ישראל. אומר הרמב"ן בפרשת אחרי מויס, כותב הרמב"ן, נקרא אותו בפנים. אומר הרמב"ן, דע לך, שעל כל עם ועם בארצותם לגויהם כוכב ומזל כאשר נודע. והנה, השם הוא אלוקי אלוקים ואדוני אדונים לכל העולם, אבל ארץ ישראל אמצעות היישוב היא נחלת השם מיוחדת לשמו. לא נתן עליה מן המלאכים קצין, שוטר ומושל, אלא בהנחילו אותה לעמו, עם המיוחד, זרע אוהביו, שנאמר והייתם לסגולה מכל העמים כי לי כל הארץ. ממשיך הרמב"ן ואומר, אף על פי שהכל העולם שלו, והנה בחוץ לארץ, אף על פי שהכל השם הנכבד, אין טהרה בשלמה, בעבור המשרתים המושלים עליה, ועמים הטועים אחרי שריהם. כותב הרמב"ן בפרשת וירא, אילו
החטאים של סדום הייתה במדינה אחרת, קדוש ברוך הוא לא היה הופך אותה. למה הוא הפך את סדום? בגלל שסדום נמצאת בארץ ישראל. ארץ ישראל שייכת לקדוש ברוך הוא. מסיים הרמב"ן את הקטע שקשור אלינו. בספר מלאכים ב' בפרק י"ז מסופר שהגיע מלך אשור מבבל והביא איתו עולים מקוטה. אומר הנביא, הם לא פחדו מהקדוש ברוך הוא. אומר המלבים, אפשר לחשוב שהיבוסי והגרגשי כן פחדו. אומר לא, הם ידעו שיש להם אלוהים ויש אלוקים מעל האלוהים. הם היו קוראים לקדוש ברוך הוא אלוהי האלוהים, ככה הם היו קוראים לו. הם ידעו שיש קדוש ברוך הוא. אלה שבאו מקוטה לא מפחדים מהקדוש ברוך הוא שום דבר. איך אומרים? לא מסתכלים ולא שום דבר אין איתו. אומר הנביא, בוא נקרא, ויהי בתחילת שבטם שם לא ירו את השם, וישלח השם בהם את האריות והיו הורגים בהם. שלח הקדוש ברוך הוא האריות והרגו את כל יושבי השומרון. מה הם עשו כל אלה שנשארו? עשו גיור. איך קוראים לגריור הזה? גרי אריות. הם פחדו והתגיירו בכפייה, הם לא רצו. למה התגיירו? פחדו. אומר הרמב"ן, אם המלך הזה בקוטה היה גר בלבנון, אם המלך הזה היה גר באבו דאבי, קדוש ברוך הוא לא עשה לו שום דבר, תעבוד מה שאתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה. באתם כאן לשומרון, ארץ של הקדוש ברוך הוא, וכאן אתם לא מאמינים, מה התוצאה? שולח בהם את האריות. דברי הרמב"ן. רבותיי, לארץ הזאת מעמד שונה לגמרי. רמב"ן, סוף פרשה סחרמות. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לקרוא קטע. מכל בו בסימן קוף חף זין. משל המהר"ם מרוטנבורג, רבותיי, מילה במילה, פלא מופלא. כל המהלך דל ללמוד בארץ ישראל, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. השיב המהר"ם מרוטנבורג. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. עונה לו המהר"ם מרוטנבורג. וששאלת להודיעך, עיקר המצווה ההולך לארץ ישראל, אם אוכלים לו כל עוונותיו, הכי מפורש בסוף מסכת כתובות. ובלבד שיהא פרוש מכאן ולאילך, ולהיזהר בכל מיני עוון, ויקיים כל המצוות התנועגות בארץ. כותב המהר"ם מרוטנבורג, ואם יחטא, יענש יותר מאם בחוץ לארץ. אם אדם חוטא כאן בארץ, אז הוא יקבל עונשים יותר מחוץ לארץ. למה? כי השם דורש אותה תמיד, ועיני השם בא והשגחתו תמיד, ואינו דומה מורד בפלטין למורד חוץ לפלטין. לא דומה מי שמורד כאן בארץ ישראל, בארמון של המלך, למי שמורד בניו יורק. והיא ארץ אוכלת יושביה, מהר"ם מרוטנבורג. ארץ ישראל, ארץ שאוכלת את היושבים בה. ועליה נאמר, ולא תקיא הארץ, לפי שהארץ הזאת מקיאה עוברי עבירה. ואתם, כותב המהר"ם מרוטנבורג, ההולכים לשם ורוצים לנהוג קלות ראש בפחדותם ולהתקוטט שמה, קורא אני עליהם ותבואו ותתמו את ארצי. מי ביקש זאת בידכם, רמוש חצריי? אבל מי שהלך להתנהג בדושה ובטהרה, אין קץ לזכרו. עד כאן מהר"ם מרוטנבורג. בא פה עשה שולחון לרב ישראל משקלוב, אומר, מה? ארץ ישראל, ארץ אוכלת יושביה? זה אתה מכנה, מהר"ם מרוטנבורג מכנה את ארץ ישראל ארץ אוכלת יושביה? קשיא טובה, ועל הוסיף דברי המרגלים, זה הדיבה שהוציאו על הארץ, בזה הוא משתמש. וניר אלוהימר, בוודאי, המרגלים לא דיברו דקצר, המרגלים לא דיברו שקר, הם רק אמרו, אמר הקדוש ברוך הוא, אני חשבתי לטובה והם חשבו לרע. והחינמי, זה סוד הנהגתו בארץ ישראל. בוודאי, כותב הרב ישראל משקלוב, פלטין של מלך השוכן שם וממרי עיני המלך מעשיו מסוכן מעונשו, וכי בשביל זה יגורה מעלת פלטין של מלך? מה אתה חושב, פה בפלטין של המלך אתה תחטא? אומר רב ישראל משקלוב, ככל שהדבר קדוש יותר, טובים יותר. כהן גדול, אומר רב ישראל משקלוב, נכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים. האיש הקדוש ביותר, במקום הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר. טעות הכי קטנה, מה התוצאה? מת על המקום.
נושא אהרון, לקחו את אהרון של הקדוש ברוך הוא, בני קהת, מה היה עושה אהרון? מחלה בהם. אומר רב ישראל משקלו, ודאי, הוא אומר, הארץ הזאת מחלה את היושבים בה, זה ארץ אוכלת יושביה, בטח. את מי? מי שלא מתנהג בקדושה. ולא תקחי אתכם הארץ, אומר רש"י, משל לבן מלך. אתה נותן לו מאכל אותו, והוא מקיא אותו. כך היא מידת הארץ הקדושה, שאינה מקיימת עוברי עבירה. רק המרגלים חשבו את זה לרעה, וגינוה, וקשה לשב שם, ולהיזהר בכל התורה ומצוותיה. למה? כי זה ארץ אוכלת יושביה. והשיב המהר"ם מרוטנבורג להזהיר את הנושאים לארץ ישראל. הודיעם אמיתת הנהגתה, וזה מה שאמר, אינו דומה למורד בפלטין, למורד חוץ בפלטין, והיא ארץ אוכלת יושביה. אבל הנזהר בקדושה בארץ הזאת, אין קץ לשכרו, והבנותיו מחולים. פירוש הדבר, שהמרגלים ראו את הארץ הזאת כקדושה, היא פולטת החוצה ומקיעה את כל האנשים הלא טובים. ולכן רואים שכולם מתים, למה? כי הארץ הזאת לפני כניסת עם ישראל לארץ ישראל זורקת החוצה את כל הפסולת. אם ככה אומר הספר זיכרון משה, בלי כל ההקדמה הזאת, דבר נפלא. ברגע שחזרו המרגלים עם התשובה הזאת, הראשונים שבחו מי היו? ותישא כל העדה, מי זה היה? סנהדרין. למה סנהדרין בוכים ראשונה? אומר פשוט מאוד. כיוון שברגע שנכנסים לארץ ישראל, אומרת התורה, הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו ולבננו עד עולם, אומר רש"י שם, שברגע שעברו את הירדן, התחיל חורבת ערבות אחד על השני. מי ראשון שמת? אומרת הגמרא במסכת שבת, מי שאפשר לו למחות באנשי ביתו ולא מיכה, נתפס על אנשי ביתו. מי שיכול למחות באנשי עירו ולא מיכה, נתפס באנשי עירו. מי שיכול למחות בכל העולם ולא מחה, נמצא בכל העולם כולו. פירוש הדבר, שעכשיו אנחנו נתבע בתור ראשי סנהדרין, על מה? על העבירות של כלל ישראל. אם הארץ הזאת תובעת כל מי שלא מתנהג בסדר, אז מי הראשון שנפגע? הסנהדרין. ותישא כל העדה, מי זה היה? הסנהדרין פרצו בבכי. רבותיי, המרגלים צודקים. התשובה היא, ודאי. ארץ ישראל פולטת את הפסולת. ודאי שהם צודקים. הארץ הזאת זורקת הכל החוצה. אבל אמרו כלב בן יפונה ויהושע בן נון, נכון שארץ ישראל תובעת כי הארץ הזאת קדושה, נכון, אין ספק. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, שאם הקדוש ברוך הוא מביא אותנו אל הארץ הזאת, אם חפץ בנו השם, אם הקדוש ברוך הוא מביא אותנו, הוא גם ייתן לנו את הכוחות להתמודד עם הארץ הזאת, ייתן לנו את הכוחות לעמוד בקדושה של הארץ הזאת. אם הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לכאן, כאן אין תורה כתורת ארץ ישראל. למה? כי הארץ היא קדושה, היא נותנת כוחות מיוחדים לארץ הזאת. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר הספר זיכרון מוישה, רעיון כל כך יפה, ובזה הוא מסכם את העניין. אם אני אגיד למישהו, אתה יודע, קיבלתי מהמלך מתנה כוס, כוס דמוריקה, כמו שחזל קוראים לזה, קסה דמוריקה, זכוכית לבנה, שחזל אומרים שכוס אחת כזאת כמה עולה? 400 זוז. הכוס הזאת עשויה מזכוכית כל כך דקה, שאם מישהו לוקח את הכוס ושם בתוך אותי, ובלי כוונה נתן מכה חזקה מדי כשהוא שם אותה על השולחן, אז הכוס הופכת להיות זיכרונה לברכה, למרות שזה עלה 400 זהובים. טק! הכל נשפך, נגמר, מתפוצץ הכוס. אתה בא אומר למישהו, תשמע, המלך נתן לי מתנה קסה דמוריקה, אבל מה אני אגיד לך, אי אפשר לשתות מזה, זה פחד אלוקים. למה? אם אתה שותה חזק מדי ואני לא אשים לב, כי השיניים שלי תותבות, אני אתן טק מכה ונעלך הכוס. כוס מאוד נחמדה, 400 זו, מה? ברגע אחד הכל נשבר. אז הוצאתי דיבה על הכוס, דיברתי על הכוס דיבורים רעים, עד הרבה דיברתי שבח. הכוס הזאת עולה 400 זהובים, אבל היא מאוד שבירה, זה סכנה נוראה. חוזרים המרגלים ואומרים, הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש, זאת ארץ נהדרת, אין כמוה בעולם, אבל תדעו לכם שהארץ הזאת מאוד שבירה. כל מי שמיום מתנהג שם כולו טוב, מה קורה? הוא פולט אותו החוצה, זורק אותו החוצה, אז הארץ הזאת מסוכנת.
אמרו כלב בן יפונה ויושע בן נון, אם חפץ בנו השם, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, ייתן לנו סייעתא דשמיא לגדול כאן בארץ ישראל, ייתן לנו את הכוחות לגדול, אין לנו מה להתרגש. אז אדרבה ואדרבה, יש כאן דברי שבח במה שאומרים המרגלים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הייתי רק רוצה לעמוד על נקודה קטנה ובזה לסיים, לא הרבה זמן. ראיתי מביאים בשם האוהב ישראל מאפתא, כותב האוהב ישראל מאפתא שיום ראשון הבא עלינו לטובה הוא חף סיוון. חף סיוון, הוא אומר, זה 100 ימים לפני ראש השנה. חף סיוון זה 100 ימים. מה יש לך עוד? תמוז, אב אלול, 3 חודשים זה 90 יום, עוד 10 ימים, וזה 110 ימים עד יום הכיפורים. אז הוא כותב כך, הוא כותב, ומחף סיוון מתחילים להתעסק בהכנות לקראת יום הכיפורים. איך מתחילים להתעסק ליום הכיפורים? כפסוק מפורש, שנאמר, כי יד על כסייה מלחמה להשם והמלאק. כי יד, אתה צריך להחזיק יד, אתה יודע מתי? בכס, כס לראשי תיבות, חף סיוון. למה? כי בחף סיוון זה התחלה של יא, התחלה של יום הכיפורים. מתי מתחילים להתכונן? בחף סיוון מתחילים להתכונן ליום הכיפורים. נו, רוב האנשים, כך ראיתי בעיתון אתמול, כותרת ראשית, שהשנה אמורים לעבור בארץ בנמל התעופה בן גוריון 4 מיליון אנשים, במפורט יוסף. 4 מיליון אנשים הולכים לראות כמה ארץ ישראל יפה. נוסעים החוצה לראות כמה ארץ ישראל יפה, כמה ישראל פורח. אבל אני מתאר לעצמי שכל זה מטרה כדי להתכונן ליום כיפור. כל המטרה שלהם, ללכת להתבודדות, לשבת שם, שנקרא רחוק משעון הרש, להיות כולם צמודים אל הבורא יתברך, ולחשוב אך ורק על עבודת יום הכיפורים. היות והכנה ליום הכיפורים, אומר, מתחיל בחף סיוון, לזכנו הקדוש ברוך הוא, שהימים הבאים עלינו לטובה יהיו ימים של הכנה ראויה לקראת הימים הנוראים, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.